שלום לכולם, אתם שומעים אותי, אני מקווה. אנחנו נחכה עוד שתי דקות שכולם יעברו מהמושב המרכזי שמסתיים ברגעים אלה, ומיד נתחיל. אז עוד כמה דקות. ענת, כן? מתוכנת הפסקה מתישהו? לא היה מאז שהתחיל הכנס? עכשיו יש כמה דקות בין המושבים, אני רואה שעדיין מצטרפים אלינו למושב, בעיקרון לא תוכננה הפסקה, אבל יש עכשיו איזה 2-3 דקות אם רוצים ללכת להביא כוס מים, או... זה הזמן. הכנס כולו הוא עד הצהריים, אמור להסתיים ב-12:30, 1. טוב, אני חושבת שכולנו כאן, ואנחנו יכולים להתחיל את המושב המדהים שמצפה לנו. אז אני אציג את עצמי קודם כל. שמי דוקטור ענת שטייגמן, אני מרצה באקדמית גליל מערבי, מתמחה בתחום של פסיכולוגיה חיובית ואושר בעבודה. איזה זה כאן? בסדר. מתמחה בתחום של פסיכולוגיה חיובית ואושר בעבודה. אני מאוד מאוד נרגשת להיות כאן היום, להנחות את המושב שלנו. חושבים אחרת, יצירתיות בניהול ובשימור עובדים. ואיזה תקופה יכולה להיות יותר רלוונטית מאשר התקופה שלנו היום, כדי לדבר על יצירתיות בניהול עובדים. אז אנחנו בחלק השני של הכנס, החלק הראשון התחיל עם כל מיני הרצאות שבעיניי היו מרתקות, אנשי עסקים ממש מובילים, והחלק השני זה החלק שלנו, המושב השני, אני ממש גאה להציג את המושב שלנו, במושב יציגו 3 דוברים, אני יכולה להגיד גם מהעבודה איתם בשבועות האחרונים, מוכשרים, ייחודיים, מובילים בתחומם, שמהווים ממש את חוד החנית של העשייה בשטח, ומובילים חדשנות וידע בתחום של משאבי אנוש. בנינו את זה ככה שכל אחד יציג זווית מבט מאוד מאוד ייחודית בנושא ניהול עובדים ובנושא משאבי אנוש, אז אני אציג לכם קודם כל את הדוברים שלנו. הראשונה זו אורדית מור, מנהלת משאבי אנוש במרכז הרפואי העמק מקבוצת כללית, בעלת ניסיון של יותר מ-15 שנים, בתפקידי ניהול בשירותי בריאות כללית, הובילה תהליכים סופר מעניינים, חדשניים, בתחום משאבי אנוש, היא תציג לנו חלק מהם כאן. דוקטור אפרת ליאני, מומחית, מרצה, מייעצת בתחום אסטרטגיית ניהול משאבי אנוש בעולם העבודה החדש. אפרת ליאני סמנכלית משאבי אנוש במייקרוסופט ישראל, ומנהלת תחום הגיוון והכלכלה במזרח התיכון של מייקרוסופט לשעבר, בעלת דוקטורט בתחום התנהגות ארגונית. ורמי שטיינפלד, מגשר עסקי וקהילתי, מומחה למסע ומתן ופיתוח עסקי, למעלה מ-30 שנות ניסיון בהייטק הבינלאומי והישראלי בתפקידי ניהול בכירים, הוא יביא לנו קצת, גם הוא יביא לנו את הידע מהשטח. אני אפתח ואני אגיד שאחד הציטוטים המקסימים שמלווים אותי באופן אישי, גם בתחום העסקי וגם בעולם האישי שלי, זה ציטוט של ג'ון לנון, חבר להקת הביטלס, הוא אמר, כשהלכתי לבית ספר, שאלו אותי, מה תרצה להיות כשתהיה גדול? כתבתי מאושר. אמרו לי שלא הבנתי את המשימה. אמרתי להם שהם לא מבינים את החיים. ובעיניי זה בדיוק זה. אז ברמה האישית אני אספר לכם, הפסיכולוגיה החיובית מלווה אותי יותר מ-10 שנים, עוד מעבודת הדוקטורט שלי. תמיד הרגשתי שבמקום לחקור דעיכה, משברים, אני זוכרת בדוקטורט המנחה שלי אמר לי, בואי נחקור דעיכה ומשברים בארגונים, אמרתי לו, לא, זה לא זה. אנחנו צריכים פשוט להתמקד במניעים שגורמים לארגון לצמוח, לפרוח, לעובדים להרגיש אושר, כמו שג'ון לנון אמר. ואם זה יקרה,
אז תהיה פחות דעיכה ומשברים. כלומר, לטפל בשורשים. אז במושב שלנו אנחנו נבקש להתמקד בדיוק בנושאים האלה, לענות בין היתר על שאלות כמו, איך מייצרים צוות מגובש כשאנשי הצוות כל כך שונים זה מזה? איך שומרים על היחס האישי ועל צרכי העובד? איך אני שמה פוקוס על העובד? כשהתפקיד של העובד שלי הוא לתת מענה לצרכים של לקוחות. בבית חולים העמק קראו לזה יפה, לטפל במטפל. איך אני כמשאבי אנוש עושה את זה? אורדית מור תרחיב על זה. נענה על שאלות, מה מעגל הניהול האסטרטגי של משאבי אנוש בעולם החדש? מה עם מסלולי הקריירה והחדשנות? מה בעצם התפקיד של משאבי אנוש בכל הקונסטלציה המורכבת והחדשה הזאת? איפה אנחנו נכנסים? אפרת ליאני תרחיב על הנושא המרתק הזה. נענה על שאלות, איך מנהלים עובדים איך אני יכולה לנהל עובדים שהם רחוקים ממני? מה עקרונות הניהול הגלובלי שהפך להיות נחלת הכלל בתקופת הקורונה? איך מייצרים מוטיבציה, מחוברות בקרב עובדים שנמצאים רחוק פיזית ממני? רמי יביא לנו מעקרונות הניהול הגלובלי שהוא מכיר כל כך טוב. אז על השאלות האלה ושאלות נוספות ניתן מענה במושב הנהדר שמצפה לנו. לדוברים היקרים, אפרת ליאני, רמי, אורדית, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. רבה שבאתם להתארח אצלנו בכנס, באמת כבוד גדול, ואני ממש מצפה לשמוע את הדברים שלכם. אז כמה מילים רק על מה מצפה לנו, מבנה המושב, איך זה יעבוד. אנחנו קצת, כמו שאתם רואים, בעיכוב, אבל יהיה לנו למושב את הזמן שהובטח של שעה. בהתחלה יוצגו ההרצאות של שלושת הדוברים, בזמן ההרצאה תוכלו אתם המאזינים לכתוב שאלות בצ'אט, אתם תהיו במיוט אול, אנחנו ניתן לכל הדוברים לדבר, ובסוף ההרצאות של כל אחד מהדוברים, אני מקווה שישאר לנו זמן, אני אוכל להציג חלק מהשאלות שנכתבו בצ'אט. אתם יכולים בצ'אט להפנות שאלה כללית, או להפנות שאלה למרצה ספציפי, פשוט תרשמו לי את זה, ואני ארכז את זה בזמן ההרצאות. מתנצלת מראש אם לא נספיק לענות על כל השאלות, הזמן שלנו יחסית מאוד מאוד קצר, התחומים מאוד מאוד רחבים ומאוד מאוד מעניינים. ורגע לפני שאנחנו מתחילים, אני אזכיר את מה דוקטור עוז גוטרמן הזכיר בהתחלה, הכנס הזה הוא רק חלק. הוא חלק מפעילות רחבה יותר של פורום הצפון למשאבי אנוש. הכנס הוא למעשה יריית הפתיחה של הדבר הזה. המטרה שלנו בפורום זה להביא משהו ייחודי, שמאפשר שילוב בין הפעילות היישומית שלנו בשטח, כמנהלי משאבי אנוש, כמנהלים של עובדים בכלל, לבין הידע החדשני שמביאה האקדמיה, המחקרים והידע התיאורטי כביכול, שהוא יכול להיות מאוד מאוד יישומי בחיבור נכון לשטח. אז הפעילות הזאת היא גם כן מתרחבת, ובימים האלו אנחנו מקימים קהילות אונליין, הקהילות יהיו בתחומים של המושבים שלנו בכנס. המטרה של הקהילות לאפשר שיתוף של ידע, גם בין מנהלי משאבי אנוש לבין עצמם, וגם בין האקדמיה לשטח. יש גם קהילה שמדברת בדיוק על הנושא של המושב שלנו, יצירתיות בניהול ובשימור עובדים. לפעילות הזאת אנחנו מחפשים שותפים. אנחנו מחפשים מתנדבים שרוצים להוביל את הקהילות המקוונות האלה. מדובר בכמה שעות שבועיות, פעילות התנדבותית, כמו שאמרתי, יש בה ערך עצום עצום לתחום, חשיפה מאוד מאוד גדולה. אם אתם מבינים את החשיבות של הפעילות ואת הפוטנציאל, אתם ממש מוזמנים ליצור קשר. אני שמה לכם עכשיו בצ'אט את הלינק להרשמה, מי שמעוניין פשוט לרשום את הפרטים, ואנחנו נשמח מאוד לחזור אליו. אז תודה על ההקשבה, ואני, עכשיו יש לי הכבוד הגדול להזמין את אורדית מור, מנהלת משאבי אנוש של מרכז רפואי העמק. אורדית, את איתנו? את יכולה... unmute yourself, כמו שאומרים? שומעים אותי? שומעים אותך, נהדר. אני משתפת, איכשהו, את צריכה לשחרר את השיתוף. הנה, שחררתי. שחררת שוב. אוקיי. רואים? אורדית, תודה. הבמה שלך.
טוב, אז תודה רבה ענת, ובוקר טוב, אני אורדית, מנהלת את המשאב האנושי במרכז רפואי העמק. אני רוצה לשתף אתכם מה המשמעות של לטפל ומטפל בשגרה ובחירום. בפתיח במושב המרכזי פרופסור ברום על מערכת הבריאות, תחום הטיפול הרפואי, מייצר לנו זירת פעולה סוערת, דינמית, מורכבת, ההתמודדות עם צמיחה והזדקנות של האוכלוסייה, הצורך לפעול במסגרת תקציבית שמאופיינת במחסור מובנה, לרבות מחסור בקלינאים ובתחרות גוברת על משאבים. הופך את העניין לאתגר מאוד גדול. מרכז רפואי העמק נותן מענה ל-700 אלף נפש, באמצעות 2,700 עובדים ועוד כ-600 מתנדבים ובני שירות לאומי ומיקור חוץ. אז עברנו שנה, שנה שהייתה מטלטלת, לא שגרתית, מאתגרת, היא העמידה את הצוותים הרפואיים בפני אתגרים רפואיים, משפחתיים ורגשיים. אסנת מור, אחות במחלקת קורונה מתארת, שבועיים במחלקת קורונה, שבועיים של התמודדות עם מסכות ומגן פנים, ההרדליים, האוברול האטום, שבועיים של אנשים בודדים ומבודדים, מוות בודד ועצוב, בלי יד של בן משפחה, יד מוכרת לליטוף, מציאות הזויה שרק מחריפה, עוד ועוד מונשמים ובהתאם גם נפטרים. רוב הזמן אני ממש מעודדת, אבל לפעמים גם אני בוכה. שום דבר לא הכין אותי ליום הזה, אומר הרשית שיבלי אח בטיפול נמרץ. שום בית ספר לא לימד אותי להתמודד עם הרגע הזה, המוות הראשון שלי בקורונה. אני יוצא החוצה ומחפש מישהו שינחם אותי, מישהו שירגיע אותי, מישהו שיגע בי ולא מוצא. חוזר שוב לחמל, איכן שיש עוד אנשים, איכן שיש חיים. אז ההתמודדות עם המשבר מהווה אירוע מכונן. מהלכים מועצו, שמענו על זה הרבה במושב המרכזי, משאבים נמתחו, והרגלים השתנו. וינסטון צ'רצ'יל אמר ש- never let a good crisis go to waste. המודל שאני רוצה לשתף אתכם זה רשת שמעגלי תמיכה שנוגעת בארבע רמות בעובד, מרמת העובד כאדם ועד רמת בית החולים. אז בואו נתחיל במעגל הראשון. המעגל הראשון הוא האדם. נתחיל בבסיס, כולם ודאי מכירים את פירמידת הצרכים של מאסלו, הצורך להרגיש ביטחון. על כן הדאגה הייתה קודם כל לאמצעי מיגון, אני צריך לדאוג שהעובד שלי לא ידבק, אז הסרבלים הנכונים והמסכות הבטוחות. לאחר מכן שמירה על קשר גם בעת בידוד, על מנת שירגידו שטובתם וביטחונם אינם בעדיפות עליונה. יצרנו רשת של מספר אפשרויות הליווי על ידי גורמי תמך, אם בצורה אנונימית ואם בצורה גלויה. ידוע כי צוות רפואה נוטים פחות לקבל סיוע. ובחלק מהמחלקות אף גייסנו את המשאבים של הצוות לטובת האחד לשני. אגב, זה מודל שאימצנו מצבא ההגנה לישראל, שמדבר על בניית חוסן בשעת קרב, וזה לא הדבר היחיד שעשינו. מעבר לריאקטיביות, נקטנו בגישה פרו-אקטיבית. לאיתור עובדים במצוקה, מפינו, איתרנו אוכלוסיות בסיכון, גם אצלנו היו עובדים עם מחלות רקע ובגיל מתקדם, אז מצאנו להם פתרונות תעסוקה מותאמים, ובכל, לכל אורך הדרך דאגנו להוקרה והערכה. אז אחרי שדאגנו לעובד, הבנו שאנחנו צריכים לדאוג גם למעגלי התמיכה שתומכים בו, אז גם אנחנו, פתחנו בתי ספר ומסגרות חינוכיות וגנים, ומהר מאוד מצאתי את עצמי מנהלת בית ספר. אגב, אני חושבת על האתגר הגדול הזה, שבלדאוג לילד של העובד שלך, מצא אותנו באופרציה באחד האתגרים הגדולים של משאבי אנוש. איזון עבודה מהבית, ובכלל זה סוגיית הגמישות והתאמות הנדרשות לעבודה היברידית, מה שנתפס טריוויאלי בגוגל, במקומות אחרים בשירות הציבורי נכנסת למיוט, את במיוט. שומעים אותי? שומעים? כן. מעולה. אז סיפרתי שהמשמעות של המשפחה הורחבה גם לגמלאי בית החולים. המגפה העמידה את האוכלוסייה הוותיקה בסיכון. אז אנחנו שמחנו לקחת חלק במיזם לאומי שהוקם על ידי רשת הבריאות 8400 בשותפות של ג'וינט ישראל. הקמנו מערך של מתנדבים ונוצרו מגעים עם מאות מגמלאינו ודאגנו למחסורם. אני אשתף אתכם אחר כך בסרטון. מה?
עכשיו לא מסתדר. זה עבר אצלכם? אוקיי. כן, כן, אורדית, רואים טוב. אוקיי. המעגל המשמעותי ביותר הוא הצוות. הוא המהווה את המשפחה של העובד בבית החולים. כמו שענת היטיבה להגיד בפתיח, מדובר בצוותים שהם מולטי-דיסציפלינריים ומורכבים ברפואה, סיעוד, מקצועות הבריאות, מנהל ומשק. חלק ממחלקות הקורונה הורכבו אפילו מאוסף עובדים ממחלקות אחרות. תחשבו שמפרקים פאזל ומרכיבים אותו מחדש. בזמן מהיר, היינו צריכים לדאוג לשינוי בתפיסת השייכות של העובד וגיבוש של תפיסת היחידה. ולכן היה חשוב מאוד חיזוק עבודת הצוות על ידי קיום של שגרות עבודה והפוגת לקחים. הפוגת לקחים זה מושג שרקמנו אותו על ידי שילוב בין הפוגה ועברור של הצוות והפקת לקחים בלמידה צוותית. אתם רואים פה בתמודה את ניידת הסימולנה שלנו. זאת ניידת של חדרי סימולטור שחנתה מחוץ למחלקת משאבי אנוש. ובה קיימנו את ההכשרות שלנו ומתן כלים מקצועיים לטיפול בחולה המונשם. זה תרם רבות לתחושת המסוגלות של הצוות. הדבר האחרון שהבנו מהר מיד לאחר הגל הראשון, זה הצורך בסביבי רוטציה של מחלקות קורונה, על מנת לאפשר רענון של הצוות, לחזק את תחושת השליטה ולאפשר למידה של מחלקות נוספות. אז הרמה האחרונה היא התמיכה ברמת בית החולים. הצורך בהסתגלות מהירה לתהליכי העבודה, מעבר לעבודה של 12-24, יישום של הסכמי שכר הלכה למעשה, תגבור של צוותים באמצעות קליטה של עשרות אנשי צוות בצורה מהירה בלי פשרות על איכות, ויסות וניוד זמני של אנשי צוות על פי משימות, מוקדי עומס, גם אצלנו היו רופאים ואחיות שנמצאים בבידוד ועדיין צריך לטפל במטופלים וצריך לדאוג למחסור של צוותים ולמלא אותם. הקמנו פורום של חשיבה קלינית משאבי אנושית ותפעולית. זה פורום שהיה מולטי-דיסציפלינרי, שאפיין, תכנן, קיבל החלטות ותיקן אותם ככל שנדרש. זה היה מין תהליך מעגלי. הגברנו את תחושת הרואים אותי על ידי נוכחות, כמה חשובה נוכחות הנהלה במחלקות. ובסוף, תקשורת, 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 שממנה לעולם לא די. במקום שיש וקום תקשורתי, סומכת רכילות ותיאוריות קונספירציה, ואנחנו היינו עדים לכך לכל אורך התקופה. התקשורת הייתה לשני הכיוונים, גם טופ דאון, תקשורת של מסרים, מכמות העובדים שנמצאים בבידוד, ועד מספר הנפטרים שהיו בכל יום. סרטוני הסברה, מידע קליני חשוב, וגם בכיוון השני של בוטום אפ, הקשבה לעובדים, מדיניות של דלת פתוחה. אני רוצה לסכם את החלק הזה בסרטון של 90 שניות, שהפקנו לאחר הגל הראשון. הסרטון אמנם מופנה לתקשור פנים ארגוני, אני מקווה שתמצאו אותו מובן ומענה. בבקשה. תשעים שנות קורונה, זוז, היא הפציעה בחיינו בחודש מרץ. הבנו שהיא כאן כדי להישאר. נדרשנו לגמישות וקבלת החלטות מהירות בתנאי אי ודאות. למדנו גיאוגרפיה. רואים את הסרטון. מדינות חדשות, סן מרינו. רואים? שמנו מסכות. לא, אורדית לא רואים את הסרטון? נדרשנו לדבר מי בא ומי לא, מי בבידוד ועל איזה רקע. עכשיו? אפס נדבקים בקרב האופן. תקטיני את המצגת אולי? שניות קורונה, זוז. יפציע בחיינו בחודש מרץ. אפשר לבטל ולהחזיר את השיתוף. נדרשנו לגמישות וקבלת החלטות מהירות בתנאי אי ודאות. למדנו גיאוגרפיה, דרך כניסת עובדים לבידוד. צריך לשתף את הסרטון, לא את המצגת, אורדית. דקה. למזל יש לי פה, יש סיסטם. קורונה, זוז. היא הפציעה בחיינו בחודש מרץ. הבנו שהיא כאן כדי להישאר. נדרשנו לגמישות וקבלת החלטות מהירות בתנאי אי ודאות. למדנו גיאוגרפיה, דרך כניסת עובדים לבידוד. אפילו בילינו מדינות חדשות, סן מרינו. שמנו מסכות, אבל המשכנו לשמור על אותנטיות. נדרשנו לדבח מי בא ומי לא, מי בבידוד ועל איזה רקע. אפס נדבקים בקרב האופן. יאמר לזכותנו, נהיה למשובדים לאקסל ואפליקציות דיווחים. השבק דלק אחרינו. פיתחנו שיטות להילחם בו. הצלחנו להטיש את הסיסטם. לא ויתרנו על אף עובד בבידוד לא מוצדק. בר אבא שחזר לחיינו. חשבנו כדי לחזיר לנו ארבעה תקני מתמחים. מהר מאוד גילינו שלו. הדרכנו, עכשיו, התמגענו, התקשקנו. ואז הם הגיעו, ההסכמים.
התחלנו לדבר בקפסולות ומספרים. 12-24, 24-48, בינינו כל מספר סופרים. שוב חזרנו לספסל הלימודים. הפעם מתמטיקה ומשוואות הם נעלמים. גלונים של אלכוג'ל לא יספיקו לחטא את הנזק שהותירו. עשינו בית ספר, לא בסלנג. באמת הקמנו בית ספר, תוך יממה. הילדים גילו כי טוב ולא רצו ללכת. צמחנו אקספוננציאלית. הפסקנו בהוראה לבצע שינויים, אך דורים במשפט לילדים, הם מתוקים ומאמנים בהחלט נקשר. פתחנו מוקדים טיפוליים ורגשיים, דאגנו לעטוף ולחבק, אבל מרחוק. התקרבנו לגמלאים, שוחחנו איתם יום-יום. הספקנו להם תרופות עד הבית, תרגלנו עבודה מהבית, אבל בעיקר היינו כאן בשבילם. המשכנו לתת שירות גם כשמחצתנו נכנסת. אז יש מחלה חדשה בעיר, קוראים לה קורונה, כנראה שתיפתח מרפאה יהודית. נודה לקבלת תקינה. תודה. כן. רואים? רואים? ראינו את... עכשיו רואים את יוטיוב? אולי צריך שוב לעשות את השיתוף? מה בקלי קלות ביקרוויץ מציג? עוגת שוקולד שוקולדית נוסטלגית של פעם. לא, לא. לא, אני לא בענייני עוגה כרגע. את המצגת תשתפי שוב. כן. רואים? טוב. כן. אז אלו היו 90 שניות של עשייה, וכעת אני רוצה לחבר אתכם לעוד רגע סי שלנו. זהו מאיר, בוגר עתודה ניהולית של בית החולים. לפני כשנה מונה להיות אח אחראי בפנימית, ומסגרת הרוטציות ניהל גם את מחלקת קורונה. מאיר, אולי ראיתם ואולי לא, נבחר להדליק משואה ביום העצמאות האחרון. בשל הרגישות שלו לצורכי המטופלים ולהסתכלות עליהם כבני אדם. בעצם זאת המחויבות שלנו כמנהלים והציפייה לראות את עובדנו. וזאת הדרך בה אנחנו מחווים את העשייה בשגרה שלנו. אז זאת, זה מקצת העשייה שלנו בשגרה. מפאת קוצר הזמן אני לא אתעכב. ובדקות האחרונות שנותרו לי, אני רוצה לשתף אתכם בתוכנית קונקרטית שנקראת לטפל במנהל. בעצם לטפל במטפל דורש טיפול במנהל בצורה פרואקטיבית ומניעתית. ההשקעה בעובד היא תוצאתית. תדמו לכם פירמידה של כוסות שמפניה, פעם זה היה מאוד טרנדי באירועים משפחתיים, שהיינו מוזגים לכוס הראשונה, ממלאים אותה, והכוס הייתה, היין היה נשפח וממלא את הכוסות הבאים אחריו, עד אחרון הכוסות. מבחינתי, לטפל במנהל זה לטפל במטפל, שבסופו של דבר לטפל במטופל. אז התוכנית הייתה במיון, המיון אצלנו מאופיין בעבודה שהיא שוטפת, אינטנסיבית, כוללת מפגש עם אנשים רבים, בנושאים שונים, תחת עומס ולחץ ואי ודאות, שגורמים לעתים לראות את המשימה ושוכחים לראות את האנשים. המטרה שלנו הייתה לייצר שיח בנושא חמלה, בכדי לעודד את ראיית האחר, להבין יותר לעומק בנושא ניהול בהיבט האמפתי, המנטלי, ולא רק המשימתי-אופרטיבי. אז בתהליך המיפוי הבנו שיש לנו איזושהי פונקציה שנקראת אחראי משמרת, הוא בעצם מנהל את, את המיון בלילה, בבוקר אגב הוא אח אחראי מן השורה, והוא היה מקור כוח משמעותי שלא תמיד מצליח לבוא לידי ביטוי. האתגרים של האח אחראי מוצגים לפניכם, אני לא אקריא. המתודולוגיה שבחרנו הייתה מבוססת על תיאוריית המנטליזציה, שהמשמעות שלה היא להסתכל על עצמי מבחוץ ועל האחר מבפנים. איך עשינו את זה? יצרנו פורום של אחראי משמרת שמהווה תחנת תדלוק וטעינה למחשבות ולרגשות. קיימנו סדרה של מפגשים בנושא ניהול מודע, לימדנו אותם להסתכל על תהליכים בסטילס, כאן ועכשיו, בווידאו, שזה איזשהו תהליך שהוא מתמשך, וברנטגן, הסתכלות עומק על הסיטואציה, להבין את הרגשות והמחשבות של האחר. בהמשך את התורה הזאת העברנו ואנחנו עדיין ממשיכים להעביר לצוותי העבודה. האאוטקום של התהליך הזה הוא העצמה של דרג ניהולי, ראינו שיפור של עבודת ממשקים
בסקטור הסיעוד וגם עבודת הממשקים בסקטור הרפואה, ואנחנו שמחים לצפות במגמת שיפור בסקרי שביעות רצון מטופלים שלנו. אז תודה רבה על ההקשבה ותודה רבה על הזכות להציג את העשייה. אורדית, תודה רבה על ההרצאה המרתקת, נתת לנו ככה הצצה לעולמך הייחודי, ועכשיו יש לי את העונג להציג, להזמין את דוקטור אפרת ליאני, מומחית, מרצה ומייעצת בתחום אסטרטגיית ניהול משאבי אנוש. אני מיד נותנת לך אפרת להעלות את המצגת. אז עד שתעלי, אני רק אגיד שאני צפונית, ואני רואה פה אפילו חברים לבית הספר שמחייכים עכשיו. איזה כיף, רגע, אוי שיט, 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 רגע. אפרת, לא שומעים אותך. אלן, שומעים אותי עכשיו? כן, עכשיו כן. אמרתי שעד שנצליח לשתף, אני אגיד שיש לי פה חברים מבית ספר שלא ראיתי אותם המון שנים, כי אני צפונית, והם מחייכים עכשיו אלינו מהמסך, זה מאוד כיף. וקולגות מהצפון, שזה נפלא. אני לא מצליחה עדיין לשתף, ענת, אז תגידי לי מתי. אתה מורה להצליח, את קו-הוסט. אוקיי, רגע. אני אזכיר לכולם שאפשר לרשום שאלות בצ'אט, ואנחנו נשמח לרכז אותן ולענות בסוף. אז, רואים קקטוס? בטח, בהצלחה. יופי, אז אנחנו נתחיל. יש לי אתגר מאוד גדול של 10 דקות, אני אעמוד בו, אני מדברת מהר, אני יודעת, אבל אני אנסה לעשות את זה כמה שיותר יעיל. ואני רוצה להתחיל, אני רוצה להתחיל ולהגיד לכם שמה שאתם תראו פה ממני היום הוא תפריט טעימות בלבד, ניסיתי לקבצ'ץ' אותו כמה שיכולתי. אני רוצה לדבר איתכם על עולם העבודה החדש כמו שאני רואה אותו, אני אספר לכם קצת על עצמי, עולם העבודה, אני אספר לכם על איך נראה בעיניי המעגל הניהולי הנכון, בשביל שדברים יעבדו, אנחנו נדבר על פיתוח קריירה, ואם במקרה יישארו לי 2 דקות ותפריט טעימות, אני מבטיחה לספר גם על הנושא שהוא קרוב ללבי, והוא נושא של גיוון ונוכחות נשית ובכלל בעולם העבודה. אני גדלתי ובגרתי בהר הזה, והיות ואני רואה כאן את עורך דין קץ, אז הוא יודע מי זה ההר הזה. אני גדלתי ובגרתי במושבה כפר תבור אלוהי מסחה, הדבר הזה מייצג עבורי הרבה מאוד, אבל מעל הכל את הערכים שלי ואת המסלול קריירה, ואת ההתחלה שלי, של אז לא ידעתי לדבר אותה כקריירה. איפשהו אני מסיימת תיכון, הולכת כמובן למסלול קרובי בצבא, ואז משתחררת ולוקחת את האוטובוס הראשון לתל אביב, שם אני מתחילה לימודי רפואה, רציתי להיות דוקטור אמיתית שמצילה אנשים, בסוף שדבר אני דוקטור ענת סורי, אבל דוקטור שחוקרת, לא מצילה אנשים. הקריירה שלי מתחילה בקצרה, הקריירה שלי בכלל הייתה בעולמות גלובליים, מקומיים וגלובליים כולה, התחלתי בזברה, הזברה היא שוק ההון, בתקופה הייתי על הקו לדרום אפריקה, ממש לפני הרבה שנים, לפני 20+ שנים, ולימים אני מגיעה למייקרוסופט, ומייקרוסופט עבדתי 11 שנים, מתוכן 9 כחברת הנהלה, סמנכ"ל משאבי אנוש, וכמעט כולם לקחתי לעצמי כובע נוסף, והובלתי את הנושא של גיוון והכלה במזרח התיכון של מייקרוסופט. יצאתי לפני 3 או 4 שנים לעצמאות, אני עובדת היום במגוון חברות, הייטק, סטארט-אפ, הרבה תעשייה בצפון, ובכלל גופים בצפון, יש המון סטארט-אפים והייטק בצפון. אז המסע הקריירה שלי התחילה, אז אני סיימתי דוקטורט לפני 6 שנים בתחום של התנהגות ארגונית, והנושא הזה של ייצוג נשים, מעבר לקובעים אחרים שהיו לי, היה מאוד מאוד משמעותי לי בקריירה, אז פה רואים אותי גם בכנסים בארץ, בחול. ורמי ידידי שידבר אחריי, ישב בקהל של אחד מהם. בשלב מסוים נבחרתי להרבה מבטיחים של דמרקר, אחרי שעשינו מהפכה אמיתית בנוכחות נשית בכל שגרות הארגון, אבל מהות העבודה שלי הייתה יישום של אסטרטגיית משאבי אנוש בארגונים. אני אדבר על הקורונה אבל מעט, אז מבחינתי שמתי אותה רק בלימונים. אני חושבת שאנחנו נשכח אותה עוד מעט, זו דעתי האישית, ואני חושבת שמי שישכיל לזכור, את יתרונותיה בעולם העבודה, ינצח ובגדול. רמי ואני מגיעים מעולם הגלובלי, שבו המנהל שלנו, שיחות הערכה שלנו, היעדים שלנו, העבודה שלנו, הייתה תמיד מול חול. Nothing to write home about. הזום שאנחנו עושים עכשיו זה יום עבודה. אבל, הרבה מאוד חברות זה היה חדש להם, אני עזרתי בשנה הזאת, היו לי הרבה עבודה עם חברות ישראליות, ואני מאוד שמחה להגיד שהרבה חברות בעיניי הפכו את הלימון ללימונדה.
אני רוצה לדבר על, על הטרנדים שאני רואה בעולם העבודה החדש הזה, שהוא כבר פה, מאוד בקצרה. אני רוצה להתחיל בצד שמאל למעלה. דיברה על זה קצת קודמתי, הנושא הזה של, דיברה הרבה, על מנהיגות חדשה ממנהל למנהיג. בשעות משבר, בשעות קיצוניות בחיים שלנו בכלל, ובוודאי בחייו של ארגון, אנחנו חווים מי הוא מנהל ומי הוא מנהיג. וזה שיח מאוד משמעותי שחווינו, אני רוצה לקחת אתכם קדימה, להסתכל קדימה, לשאול את עצמכם כאנשי משאבי אנוש, כמנכלים, כסמנכלים, אני רואה פה חלק שהם לא בכך משאבי אנוש, אני מכירה חלק, איך אנחנו נותנים כלים למנהלים שלנו שיהפכו להיות מנהיגים. אגב, מנהיגות היא לא בהכרח בעיניי נמדדת בהובלת הארגון כולו, היא מנהיגות באיך אתה עובד או עובדת, איך את עובדת ומובילה את הצוות ואת הארגון להצלחות. הנושא של תרבות של למידה, דיברנו על זה לפני הרבה מאוד שנים, היום זה כבר מה שנקרא כאן להישאר. שיחת הבוקר, אני אשתף אתכם, שהייתה לי עם בן הזוג שלי, שהוא דוקטור למתמטיקה, בוגר טכניון וגם סמנכ"ל פיתוח, שאלתי אותו, תגיד, אני הולכת להרצות היום, כמה שינית, כמה למדת טכנולוגיות חדשות במהלך נניח השש שנים האחרונות? הוא ספר 12. 12 טכנולוגיות מהיום שהוא עזב את הטכניון ועד הקריירה שהוא עשה בכל אחד מארגוני העבודה שבהם הוא עבד, וזה הכל, בטח בעולם הטכנולוגי ובכלל, בעולם הדיגיטל מרקטינג, בעולם, ובוודאי בעולם משאבי אנוש, אנחנו כל הזמן לומדים. וככל שנלמד יותר ונפתח לזה, אנחנו נצליח יותר, וזה גם חלק מהמשימה שלנו כמובילי המשאב האנושי בארגון, להקנות את היכולות והידע הזה, גם מבחינה טכנולוגית וגם בכלל. וזה מביא אותי לטכנולוגיה בעולם העבודה. ה-PC עבר זמנו, אנחנו היום מתקשרים באופן אפליקטיבי, אנחנו מתקשרים מרחוק, לא, גם לא חברות הייטק, חברות תעשייה, פסי ייצור, אנחנו עושים הרבה מאוד עבודה שהיא מרחוק, ככל שנשכיל אנחנו, אני רוצה רגע לקחת את זה למשאבי אנוש, בפתיח אמרה ענת, לדבר אפרת המקום משאבי אנוש, אני באמת מאמינה שככל שאנחנו נהיה בטופ אד של הטכנולוגיה, נביא אותה לעבודה, נביא אותה לשולחן הנהלה, נביא אותה למשרד, אנחנו נהיה הרבה יותר רלוונטיים לעשייה, בוודאי בארגונים טכנולוגיים. שמאל למטה, חוויית עובד, אני רוצה להגיד לכם משהו. זה מעבר לתפוזים של גוגל ושרית, אני מכירה אותה היטב, וקומה 4 במייקרוסופט בהרצליה והכלבים שנחים למרגלותינו. חוויית העבודה היא הרבה יותר רחבה מזה, והתפקיד שלנו כמשאבי אנוש להקנות סיפור משמעותי במה שנקרא מקום העבודה שלנו, והוא לא רק חומרי, אני לא אגיד בהכרח, הוא לא רק חומרי, הוא מהותי, הוא המסלול, וזה בדיוק כמו שענת דיברה, המסלול הקריירה שאנחנו מובילים בתוך ארגונים, ואני אנסה לגעת בזה בהמשך. הנושא של גיוון והכללה מקבל בשנים האחרונות, לשמחתי הרבה מאוד, זרקור. ארגונים מבינים, אני לא אדבר איזה, יש לי הרצאות שלמות הזה, ארגונים מבינים שאם אנחנו נקפיד ונשמר סביבת עבודה מגוונת, ולא נשבט את העובד והעובדת שלנו, בדרך כלל זה עובד, נצליח יותר, נהיה חדשנים יותר, נחשוב אחרת, נבנה צוותים מוצלחים יותר. וניהול מסלול קריירה, הסיפור הוא הרבה יותר רחב מכאן ועכשיו. אנחנו מדברים על דור ה-Y, Z, Z, E, X. בואו נודה שחלקנו מגדלים אותו ברגעים אלה, אז לפני שאנחנו באים בטענות אליו, בואו נודה שהוא היום, הוא עכשיו בפורטנייט. אז איך אנחנו כארגוני עבודה מחבקים ומכילים את הדבר הזה, ובאמת מוציא את הדור הזה, מוצאים אותו מקסימום. אנחנו מדברים על ניהול בתוך אי-וודאות, תרבות ארגונית שמחפשת ומחבקת את הטלנטים, ואני לא מדברת רק על טכנולוגים, גם בתוך ההייטק יש מנעד מאוד רחב, אבל בוודאי בחברות מכל המנעדים שאני היום עובדת ומכירה. אנחנו מדברים על נורמלי חדש, הוא היה נכון, אני כן השארתי אותו פה, הוא היה נכון בתקופת הקורונה, אני חושבת שיש לנו עוד דרך לעשות בחזרה הדרגתית, ולא בבום, לשקול ולחשוב על עבודה היברידית ולנהל את זה, וכמובן הנושא הדיגיטלי, נגעתי בקצרה בגיוון והכלה, אני רוצה לדבר רגע על הסיפור הרחב, על הסטורי טיילינג, על המיתוג של מי אנחנו, מי הארגון שאנחנו רוצות ורוצים להיות חלק ממנו, ולמשאבי אנוש ולהנהלה, יש תפקיד משמעותי בסיפור הזה, בסיפור המכיל הזה, כי הוא גם מדבר החוצה לטלנטים שלנו, שאנחנו רוצים שיגיעו לשירותינו, והוא מדבר פנימה, והנושא של טכנולוגיות, היום אני עובדת עם כמה סטארט-אפים, שאת האונבורדינג שלהם, כן, תוכניות הכניסה לתפקיד, עושות על משקפי אוגמנטד ריאליטי, כי בדרך הזאת הם מציגים את המוצרים, את מבנה החברה, ואיפשהו הימים של ימי אוריינטציה שעומדים המנהלים ומרצים, זה עדיין קיים וקיים הרבה, אבל יש לי תחושה בבטן שזה הולך להשתנות עם השנים.
וכשדיברה איתי ענת ודיברנו בהכנות איפה אני חושבת שמשאבי אנוש נמצאים, אז אני בחרתי להציג את חמשת הנקודות הסופר משמעותיות בעיניי. אחד, הובלה של שינוי ארגוני, כי שינוי הוא גם שינוי במוצרים ובדרך שהחברה הולכת ובאסטרטגיה, אבל גם שינוי שקורה לנו פתאום בחוץ, כמו זה שחווינו בשנה האחרונה עם הלימונים והלימוננה. ואני חושבת שבמקרה, במצב הזה, למטה, בחלק התחתון של כל משולש, אני שמתי את משולש משאבי אנוש. המיצוב הארגוני כשותפות עסקית אמיתית הוא קריטי להצלחה של הארגון, וככל שאנחנו נשים את עצמנו, הם והן, כאנשי משאבי אנוש מקצועיים, כתף לכתף עם חברי ההנהלה האחרים והאחרות מול מנכ״ל, כך הדבר הזה, הובלת השינוי תעבור בצורה הרבה יותר נכונה ומכילה וחזקה. שתיים, שימור וחיבור שייכות מרחוק, גם אם אנחנו נשכח בעוד כמה חודשים, נחזיר את המשרדים ונמשיך לעבוד בהם ולא נעבוד מרחוק, עדיין אחד, יש חברות שמשאירות שלוש, שתיים, ארבע, שתיים, אני רואה כל מיני מבנים, וגם אם יום אחד ראיתי דיון ממשלתי, הייתי חלק מדיון ממשלתי מאוד מעניין, הממשלה משאירה עכשיו יום עבודה מרחוק בינתיים, איך אנחנו מייצרים ניהול ומנהיגות מרחוק, מעבר לעמידה ביעדים וניהול השוטף. יש כאן משהו יותר גדול מזה, וזה תפקיד שלנו, כי אנחנו מובילים את הדברים הגדולים בארגון, אם אתם לא יודעים. שלוש, ניהול ללא משרד, פה מדובר על הפיזיות, ואיך אנחנו בונים מדדי הצלחה בלי הפיזיות, נורא נוח לנו לקשקש בקפיטריה ולדבר על היעד הבא, או על מה מחכה לנו היום, ואיך אנחנו פותרים את זה, או איך אנחנו יושבים בישיבת הצבת יעדים כזו או אחרת במשרד המפואר, אבל איך עושים את זה מרחוק וגם עומדים ברידם הזה. ארבע, גמישות. הנושא הזה, תראו, בחברות שאני הגעתי מהם, גם בבנקאות בתקופה שהיא הייתה חולית, וגם אחר כך בהייטק, הנושא של גמישות היה מאוד מאוד בשיח. אני חושבת שאנחנו צריכים לייצר הרבה מאוד אמון בכדי שזה יקרה. בשנה הזאת היו לי הרבה שיחות עם מנכלים שאמרו משפטים כמו, אני לא רואה אותו, אני לא יודע אם הוא עובד. Trust, trust, trust. העובדה שאתה לא רואה אותו זה לא אומר שהוא לא עובד. ואם גייסת אותו והאמנת בו, בואו תן לו את הכלים, את האמון הזה, וזה מייצר אמפתיה, ושוב חוזרים למנהיגות, מילה מנהיגות תחשוב ותחזור על הרבה. וחמש, הנושא של גיוון והכלה. אם אנחנו חושבים שנמשיך לגייס את אותם אנשים, אנחנו נצליח, אנחנו טועים וכבר ההוכחות בשטח. ככל שנגייס אנשים יותר מגוונים ונשים ואנשים, אנחנו נגיע להצלחות עסקיות הרבה יותר משמעותיות. ואם אני רוצה לרכז את החלק הזה ולעבור מיד מיד בדקות שנותרו לי לחלק הבא, אני רוצה לתת רגע מסר לשותפים ולשותפות שלי לשולחן עם משאבי אנוש. צריך ללמוד את הכאבים, כאבי הבטן של הארגון. ומצד שני, צריך להיות גם המוח שמסתכל מבחוץ. לא רק ללכת עם הבטן, ללכת עם הרציו, ולדעת לשדר את שני הערוצים האלה. And one fit all. No, it's not working. לכל ארגון יש את ההתאמות שלו, ונכון לייצר שיח. כדאי ללמוד, כדאי לעשות בנצ'מרק. גם החברות הייטק, שאם אתם חושבים שאנחנו לומדות ולומדים כל הזמן, לייצר חליפה שמתאימה לנו, כל הזמן לשמר את המקום המשמעותי שלנו בשיח. לא סתם שמו לנו BP ליד השם, אני מאמינה שיש כאן משהו שצריך עוד למלא אותו, ה-BP הזה עוד לא לגמרי, גם לא אצלי, גם אצל הרבה מאוד, אנחנו צריכים עוד ללמוד אותו, לשבת, לצאת לעסקאות עם אנשי מכירות, להבין מה המשמעות של מה שהם חווים כל יום, לשבת ליד המפתח או מפתחת בקומת המתכנתים, ולהבין גם אם לא טכנולוגית, מה היעד, מה הרידם, מה הרודמפ, מה הבטא, מה המשמעויות, וטנגו עם מנכ״ל או מנכ״לית, כי אחרת בעיניי לא נוכל להיות משמעותיים. ואני אחזור לחלק, אני עומדת בזמנים, נכון? ענת, אני רוצה לחזור לחלק השלישי, ולדבר רגע, כן ענת. אפרת, יש לך עוד משהו כמו 4-5 דקות לדבר, אז אין בעיה. יש לנו עד 11:50, אין בעיה. לא, אני רוצה לחמד ולהשאיר זמן לרמי. יש לו דברים חשובים להגיד. המעגל הניהולי, כמו שאני רואה אותו, בקצרה מדבר על גיוס, מה שהיה פעם נקרא hiring, היום נקרא talent acquisition, למילים יש משמעות. אנחנו רוכשים את הטלנט שלנו, אנחנו נלחמים על הטלנט שלנו, אנחנו מגדלים אותם, העיגול האדום מדבר על כניסה לתפקיד, יש היום מדדים מדויקים שמדברים על אובדן של עשרות אלפי דולרים, כשאנחנו מכניסים עובדים ולא ועובדות, ולא נותנים להם תוכניות כניסה לתפקיד כמו שצריך, נותנים להם מצופים בלי אוויר, בריכה בלי מים וכל מיני המצאות כאלה.
המשמעות של הדרכה ופיתוח קריירה, זה שני דברים טיפה שונים, אבל שמי אותם באותו עיגול סגול ובוהק, תוכניות הדרכה שיתנו כלים, גם כלים קשים, אבל גם כלי soft skills, איך מתנהלים בתוך עולם העבודה, איך מתנהלים בין צוותים, אבל גם איך אנחנו כמובן עושים את העבודה שאנחנו מדרשים אליה, אם זה technology, אם זה sales, אם זה marketing, אם זה רפואה, כל דבר אחר, גם גופים ממשלתיים שאני עובדת איתם, ומסלולי קריירה, איך אנחנו מספרים סיפור הרבה יותר רחב מכאן ועכשיו, גם כשאנחנו מגייסים ומגייסות, לא לגייס רק לכאן ועכשיו, להסתכל על מועמד או מועמדת, מנהל או מנהלת, איך אנחנו רואים אותם בתפקיד הבא, בשני התפקידים הבאים, איפה התרומה שלהם לארגון מעבר לגיוס כאן ועכשיו, כל ניהול הטלנט הארגוני, כאן אני כבר אענה לשאלה שתמיד נשאלת כשאני עומדת על במה או בזום, מי הוא טלנט, בעיניי כל עובד או עובדת שמצאנו שמתאימים לארגון שלנו. זה לא בהכרח טכנולוגים, זה לא בהכרח אנשי הטופ, ה-PhDs. לא, זה אותם מוכשרים ומוכשרות שבחרנו לארגון שלנו. העיגול הבא מדבר על, ויש חיבור כמובן, אנחנו מחברים בין הנקודות, מדברים באותה שפה, אנחנו מדברים על הערכת הביצועים של אותם טלנט, ואיפה אנחנו עומדים, הצבת יעדים, עמידה ביעדים, תגמול, קידום, וכל ארגון זה בנוי אחרת שתלוי בעמידה ביעדים, והעיגול הקדום, כתום שבלעדיו בעיני ארגון מתקשה להתקיים, ואני גם פה יש שיח מאוד ארוך על נושא של תוכניות דור המשך. איך אנחנו מסתכלים על הארגון שלנו כאן ועכשיו, מי הוא נמצא במסלולים שיכולים להתקדם, האם גייסנו נכון, האם קידמנו נכון, וכולם צריכים להיות שותפים לעניין הזה, זה לא רק העניין של העובד או עובדת שרוצים להתקדם, או המנהל או מנהלת שלו. ותכף אני אראה לכם את הטרילוגיה הזאת. הטלנט בעולם החדש, אולי לא תאהבו לשמוע, אבל זו דעתי האישית, הוא מאוד דומה לנו. הוא פשוט מגיע על קורקינט, וקשה לו קצת לקום בבוקר, אבל הוא רוצה שיקשיבו לו, הוא רוצה מסלולי קריירה, הוא רוצה להיות מוערך, הוא רוצה להיות מעורב. אני חושבת שלפני לא הרבה שנים, אבל התחלנו להזמין עובדים לישיבות הנהלה, לא להישאר שם למעלה, להיות פתוחים ולהבין את הסביבה שבה אנחנו נמצאים, והוא רוצה שיאמינו בו, והוא רוצה שיתנו להם את האמפאורמנט, ובו אני אגלה לו חבר, מה שאני עובדת היום מול הרבה מאוד חבר'ה, הן והם צעירים, לפני כניסתם לשוק העבודה, עם כניסתם, הסיפור הזה של מנטורינג, של למידה, הוא נמצא שם מאוד, הם רוצים ורוצות ללמוד, ואני חושבת שלנו, למי שיש לו ניסיון כזה או אחר, שתפקיד בתוך המערך הזה. למה זה לא מתקדם לי קדימה? אני אדלה כי אין לי זמן, אני רוצה לדבר רגע על חלק האחרון שהבטחתי לענת להספיק אותו ויש לי 3 דקות, אני אדבר רגע על מסלולי קריירה. תראו, מסלול קריירה הוא קצת כמו מים גועשים, ולפעמים אני שואל, אנחנו שואלים את עצמנו, אנחנו מעדיפים לדעת שהיה שם קריש או לא. בכלל אני מפנה אתכם ל-WWF, יש להם אינסייט מאוד מעניינים על החיים ועל האנושות, ואני חושבת שמסלול קריירה הוא קצת כמו פרפר, גם לנו כארגונים, וגם לנו כרוצים בו. אנחנו רוצים לרדוף, אנחנו רודפים אחריו כל הזמן שאנחנו מגיעים לפרח אחד, אנחנו רוצים להגיע לפרח הבא, וצריך לזכור טוב טוב, שכמו שאנחנו, או חלקנו רוצים בכך, גם העובדים והעובדות שלנו נמצאים שם. ומדובר על טנגול של 3. מדובר על עובד, עובדת, על מנהל או מנהלת שלו, ועל הארגון. וזו שותפות. זו שותפות סופר משמעותית. לא יכול להיות מסלול קריירה בלי שהעובד או עובדת רוצים בכך. Don't push them. אני הרבה פעמים אומרת, אם היא או הוא לא רוצים וטוב להם והם טובים במה שהם עושים, don't push them. אבל אם יש לנו שם הפוטנציאל ויש לנו רצון ויש לנו גם מדדים לבדוק את זה ושיח מאוד משמעותי בהקשר הזה, לאפשר להם לייצר את השיח הזה עם מנהל או מנהלת, לבנות תוכניות, אני לא אכנס, יש הרבה מאוד דוגמאות ומודלים, אבל לאפשר להם לעשות שיח עם מנהל או מנהלת שלהם ולבנות את המסלול, וכן, לארגון יש מקום משמעותי לתת כלים כאלה או אחרים בשביל לנהל את זה. אנחנו מדברים על סביבה דינמית שמבינה שמסלול קריירה, או אני חושבת שהיא צריכה להבין, שמסלול קריירה הוא סופר משמעותי, והוא תנאי מעבר לסביבות רצון והתפתחות, הוא סיפור הרבה יותר רחב של מי שאנחנו, ודיברנו קודם על מיתוג מעסיק, אז זה משהו הרבה יותר רחב. ואני רוצה לגלות לכם עוד משהו, שהוא מאוד מאוד קשה לישראלים וישראליות. פיתוח הוא לא בהכרח קידום. פיתוח הוא פיתוח בתוך המקום שאנחנו נמצאים, הוא פיתוח בתוך התפקיד שלנו, הוא פיתוח לתפקידי רוחב, הוא פיתוח לדיסציפלינות רוחב, הוא לא בהכרח למעלה. ככל שהארגון קטן יותר, פירמידה צרה למעלה, קר שם למעלה, ואנחנו צריכים לפתוח, ולו עבור העובדים והעובדות שלנו את הצוהר לשיח שהוא לא רק קידומי, הוא פיתוחי, הוא פיתוח עבור עצמם ועבור הארגון שלנו.
וזה מודל שאני מניחה שרובכם ורובכן ורובכם מכירים של למידה, ואני לקחת אותו, כן? פרט, אני רק אגיד, אני מתנצלת, יש ממש עוד דקה. אני בסוף. בסדר? למצאת. דקה זה מלא זמן, אני בדקה כשהייתי מפקדת, וואו, הספקתי להתקלח ולאכול. אז 30 שניות. אני חושבת שהמודל הזה אומר שבסוף היום, אם אני מתמצאת את השקף הזה, הפיתוח שלנו והלמידה שלנו, היא ביום-יום שלנו, ואנחנו צריכים להבין שזה לא יבוא מהדרכות או הכשרות, אלא מהיום-יום שלנו. ובכדי שהדבר הזה יצליח, צריכים לקרות חמישה דברים, ואם יש לי רק 20 שניות, אני אגיד שיש כאן סיפור מאוד גדול של מה אנחנו רוצים לתת לעובדים ולעובדות שלנו, ואיך הם לוקחים את זה ובונים את זה כמסע קריירה. לשמוע את המסדרונות, לבנות מסלולי קריירה מותאמים, ולכתוב תוכניות כתובות, כתובות ממש, כי הם יחייבו אותנו למצב שזה באמת יקרה. ויות ולא הספקתי, אז אני לא אספר לכם דברים נורא נורא מעניינים, אבל אני אגיד לכם תודה רבה ובהצלחה. עם טעם של עוד, תודה רבה רבה, אפרת ליאני, היה מרתק ממש, תודה רבה. אני מעבירה מיד את השרביט לרמי, אני רגע אגדיר אותך כהוסט שוב פעם, הנה, הופה, אתה כבר, יופי. אז הנה יש לנו 10 דקות אפילו, אולי טיפונת פחות, תנסה, והבמה שלך. רמי, אם אתה יכול unmute yourself, כמו שאומרים, להוריד את המיוט. רמי, לא שומעים אותך, אתה שומע אותי? אם אתה יכול דרך הכפתור למטה, יאופי. עכשיו אנחנו באנמיוט. בעצם. הכל בסדר. אז נחזור, קודם כל תודה רבה ענת על ההזמנה לכנס המעניין הזה, וכמי שמכיר את אפרת כמה שנים, אז אם נרגשתם שנכנסתם לאיזה פרארי באיטליה ונסעתם באיזה מסלול מרוץ עכשיו, מסלול מרוצים, אז זה הזמן להוריד את חליפת המרוצים ולהצטרף אליי, נגיד לאופני שטח, אולי זאת ההגדרה הכי טובה שהייתי נותן לטיול, לסיבוב שאנחנו הולכים לעשות עכשיו בשטח. אני לא איש משאבי אנוש, לא גדלתי במשאבי אנוש, אני הייתי מנהל רוב חיי המקצועיים, החל מניהול צוות קטן כמתכנת, צוות פיתוח תוכנה וכלה בניהול של מאות עובדים, גם טכנולוגים, גם אנשי מחירות ובצד העסקי. האהבה שלי לאנשים הביאה אותי אחרי שעזבתי את מייקרוסופט לפני 4 שנים, לקחת את סל הכלים או את ארגז הכלים של התמחות במסע ומתן ואהבה לאנשים, ולשלב אותם בעולם מרתק שהוא גישור, לא יודע כמה מכם נתקלו בעולם הזה, גישור עסקי וקהילתי, עולם מרתק שבאמת משלב גם אהבה אינסופית לאנשים וגם סקילסט של יכולות מסע ומתן מתקדמות, אז זה מה שאני עושה היום. בנוסף, וזה רלוונטי לתחום שלנו, לעולם שלנו, אני גם משמש כמנטור בכמה אקסלרטורים ומלווה סטארט-אפים בתחילת דרכם. אז הנושא הוא יצירתיות בניהול, ואני רוצה באמת לדבר על כמה דוגמאות מהשטח שהן רלוונטיות לעולם שלנו. בתפקידי האחרון במייקרוסופט ניהלתי 4 צוותי מחירות בדרום ערב אירופה, בפורטוגל, ספרד, איטליה ואוסטריה. אוסטריה לא בדיוק דרום ערב אירופה, אבל נניח לצורך העניין. הניהול מרחוק הוא לא חדש, זה לחם חוקו של כל מי שעובד בחברה גלובלית, והיו לי 4 צוותי מחירות לא קטנים, גרתי בארץ, מסיבות משפחתיות לא יכולנו לעשות רלוקיישן, ונשארתי לגור בישראל, פחות או יותר כל שבוע שני שלישי נסעתי לסיבוב אצל עובדיי ולקוחותיי, אבל גם חלק גדול מהעבודה היה ברימור. ואני רוצה להביא סיפור אחד שאולי יעורר למחשבה על מה זה בעיניי חשיבה יצירתית בניהול עובדים, בגישה לעובדים.
הצוות באיטליה היה צוות מחירות יחסית גדול, איטליה מדינה מאוד גדולה ומייקרוסופט יש לה שם הרבה מאוד עסקים, והיינו בעיצומה של עסקה מאוד מורכבת עם חברת פיאט, אני מניח שכולכם שמעתם על פיאט, חברת המכוניות, למייקרוסופט היה הרבה מאוד ביזנס עם פיאט, והיינו בעיצומה של עסקה מאוד מאוד מורכבת של רישוי והמון המון דברים שהיו כלולים בתוך העסקה הזאת. את העסקה הוביל בחור איטלקי שקראו לו פרוצ'ו, והוא היה גם בנוסף להיותו מנהל קבוצת מחירות, היה גם רוכב אופניים חצי מקצועי, מי שקצת טייל באיטליה מכיר את הרי הדולומיטים, להיות רוכב אופניים, רוכב אופני כביש באיטליה, לא דבר פשוט, הבחור היה רוכב רחב בקבוצה, והיה רוכב ככה, נגיד חצי מקצועי. והמשרדים של מייקרוסופט הם במילאנו. אני לעומת זאת, באותה תקופה גם הייתי בכושר לא רע, זה הייתה בערך משהו כמו איזה שנה אחרי שסיימתי את מראטון טבריה. אחד העובדים הציע לעשות התערבות, האם העסקה תצא לפועל או לא, והרמתי את הכפפה, הרמנו את הכפפה. וההתערבות בינינו, ההתערבות אמיתית, אמרה את הדבר הבא, אם העסקה יוצאת לפועל, אז פרוצ'ו, שהוא רוכב אופניים, ירוץ מהבית שלו, שם בקורסו מילאנו, מי שרואה בצד שמאל למטה, ירוץ עד המשרדים, עד משרדי מייקרוסופט במילאנו, ירוץ 34 קילומטר. זה אם העסקה לא תצא לפועל. אם העסקה תצא לפועל, הפוך, אם העסקה תצא לפועל, הוא ירוץ. אם העסקה לא תצא לפועל ונפסיד את העסקה, אני התחייבתי לצאת מאזור הנוחות שלי ולרכב מהבית באופני כביש, מהבית בכוכב, מביתי בכוכב יאיר, למשרדי מייקרוסופט במתם ברעננה, מרחק של כ-80 קילומטר. זאת הייתה ההתערבות, והתכוונו לזה מאוד ברצינות. עבדנו מאוד קשה כדי להוציא את העסקה הזאת לפועל, ולמרות שפירוצ'ו היה לו אינטרס כביכול לא להוציא את העסקה כדי לא להפסיד בהתערבות, כמובן שבסוף, מה שנקרא בעזרתו, בעזרת השם ובעזרת אנשי המחירות המוצלחים, העסקה יצאה לפועל, ובאמת, מה לעשות, למרות שזה מאוד צייר אותו, הוא היה חייב לעמוד לעמוד במחויבות שלו ולרוץ מהבית שלו למילאנו, למשרדים במילאנו. ופה נכנס איזשהו טוויסט בעלילה. את אותה התערבות שכביכול הייתה חצי משחק, חצי צחוק, כן יהיה, לא יהיה, הפכנו ממש לחגיגה. בנינו סביב הדבר הזה חגיגה שלמה שבו הוא יצא מהבית, אני הגעתי לשם, לא כמובן, לא רק בשביל הדבר הזה, צירפתי לזה נסיעת עבודה, אבל הפכנו את זה לחגיגה שלמה. הבאנו אחד החבר'ה שהוא בעל אוריינטציה צילומית, ליווה חלק מהריצה בצילום ושידר את זה, אגב לא היה זום, הזום היה פחות פופולרי, היה סקייפ, שידרנו את זה בסקייפ לכל הצוותים, בכל המדינות באירופה, באונליין בסקייפ, וכשהוא הגיע למשרדים, השאר אנשי הצוות הכינו שם ארוחה איטלקית משובחת שכללה כמובן פסטה, להחזיר לו את רוב הפחממות שהוא איבד בריצה הזאת. אז לשמחתי, או אני לא הייתי צריך לרכב מכוכב יאיר לחיפה, אבל הוא רץ מקורסו מילאנו למשרדים במילאנו, והפכנו את זה לחגיגה שלמה. איך כל זה מתקשר לחדשנות בניהול עובדים? או ליצירתיות בניהול. אז אני חושב שכשמדברים על ניהול עובדים, בוודאי אם הם עובדים שאתה צריך לנהל אותם מרחוק, אני מציע וממליץ לכולם להתעניין גם בחיים הפרטיים של העובדים. בסוף, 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 כולם אנשים. זה אולי משפט קצת שחוק ונדוש, אבל זו האמת וזו המציאות. כולם אנשים. ואני חושב שגם אפרת הזכירה את זה מקודם, אנשים, אני קורא לזה אוהבים, שמתעניינים בהם. זה לא נובע מתוך איזה אגו מנופח, זה נובע מתוך צורך אמיתי, ואתה או אנחנו כמנהלים,
ככל שנתעניין בחיים הפרטיים שלהם, נבין מה קורה איתם, מה הם תחומי ההתעניינות שלהם, תהיה לנו יכולת טובה ונכונה לתקשר איתם ולנהל אותם. הדבר השני, שוודאי מתקשר לכל מה שנקרא דייברסיטי או שונות, הוא מציאת מכנה משותף. אנחנו נמצאים היום בעולם, בוודאי בעולם הגלובלי, אבל גם בארץ, עובדים כאלה וחרדים וכאלה וכאלה וכאלה, ולכאורה קשה לנו לפעמים למצוא את אותו מכנה משותף שיכול להוביל לסמולטוק, אבל זה לא הסמולטוק. זה מכנה משותף אמיתי שיכול להוות בסיס ליצירת קשר שהוא קשר שיש לו ערך. במקרה הזה, כדוגמה, הבסיס או המכנה המשותף היה ספורט שעניין את כולם, שעניין את כל האנשים ועניין אותו ועניין אותי, והדבר הזה, היצירת, אותו יצירה של מכנה משותף, תרמה לאנגייג'מנט, מה שנקרא, כלומר, תרמה ואפשרה לנו לעשות משהו ביחד בהתלהבות. הדבר הנוסף, ואני חושב שישראלים, נראה לי ככה, קצת לוקים בחסר, זה לחגוג ניצחונות והישגים. אנחנו, הרבה מאיתנו, מסתכלים על דברים, כן, מובנים אליהם, עשינו, הצלחנו, הבאנו, לא, הדברים לא טריוויאליים. הדברים לא טריוויאליים, ואנשים אוהבים שחוגגים ניצחון או הישג, אנשים אוהבים שמכירים, ועוד פעם, לא מתוך מקום שלילי, אלא להפך, מתוך מקום חיובי, לחגוג ניצחון זה יעזור מאוד, וזו טכניקה, נקרא לזה טכניקה או כלי, שמאפשר לנו להיות בקשר מאוד טוב עם העובדים שלנו. הדבר הבא זה לקחת אתגרים וסיכונים. החיים מורכבים, ללא סיכונים וללא אתגרים, לא ניתן להתקדם. ולכאורה פה מה האתגר, אני הייתי צריך לרכב, הוא היה צריך לרוץ, אבל אם לוקחים את הסימבוליקה בדבר הזה, כל אחד לקח על עצמו אתגר וכל אחד לקח על עצמו סיכון, למרות שזה לכאורה הייתה איזושהי התערבות, נקרא לזה מטופשת. לקיחת אתגרים וסיכונים, והדוגמה האישית באזור הזה, עוזרת מאוד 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 כדי להראות לאנשים שכדאי ושווה לקחת סיכונים, סיכונים מחושבים, אנחנו חיים בעולם שבו בעולם משתנה, בעולם העבודה משתנה, ללא לקיחת אתגרים וסיכונים, קשה מאוד להתקדם ולהצליח. והדבר האחרון אולי... אני רציתי להגיד שאני מתנצלת, אבל יש לנו עוד דקה, אבל אמרת דבר אחרון. ננסה להתכנס בדקה הזאת. הדבר האחרון הוא באמת, מה שנקרא לשתף את כולם, כשחוגגים, לתת לכולם להיות חלק מהסיפור. והתובנות הן, שאותם הייתי רוצה לשתף בכם, ואם זה מה שישאר, אני חושב שדיינו, אחד, תחשבו מחוץ לקופסה, תהיו יצירתיים, כלומר, לא לקבל את הדברים כמובנים מאליהם, כל הזמן לנסות לצאת מהסטנדרט, לצאת מהקופסה, לחשוב על דברים שהם לא סטנדרטיים. הדבר השני, כמו שאמרתי, לקחת אתגרים ולהיות מוכן לקחת סיכונים מחושבים, זה מאוד יעזור לכם להתקדם. והדבר השלישי, שגם אותו ציינו, קשר ביחס, גם אם אתה מנהל בחברה גלובלית, גם אם אתה מנהל עשרות או מאות אנשים, אנשים מתחברים מאוד לקשר האישי, ודאי, גם אם יש פה מנהלים בפורום, ודאי משאבי אנוש, לא להפוך את התפקיד, להפך, להתרחק אפילו הייתי אומר, מהצד האדמיניסטרטיבי, טכנוקרטי, ולהתחבר לצד המרים, לצד המעשיר, אני חושב שאם תיקחו את שלושת הנקודות האלה לסל הכלים שלכם, יהיה לכם כיף וקל וטוב ונעים ונחמד. אז תודה רבה ובהצלחה לכולם. תודה רבה רבה רמי. אנחנו לצערי לא נספיק לענות גם על שאלות שעלו במהלך ההרצאה שלך או שנשלחו אליי תוך כדי. אני ממש מודה לכם, אפרת ליאני, אורדית, רמי, על ההרצאות המרתקות. באמת כל אחד הביא לנו פן קצת אחר, וזה היה פשוט מאוד מאוד מעניין ומלמד. כל שאר המשתתפים שלנו, אני מזמינה אתכם עכשיו פשוט להיכנס למושב, לסבב מושבים השני. אני שולחת לכם, שלחתי עכשיו בצ'אט את הלינקים לסבב השני, כל אחד יכול להיכנס למושב שאליו הוא נרשם. יש לכם גם כן, כמו שאמרתי, את הלינק
לרישום לניהול קהילות, ואני שולחת גם עכשיו בכל שאלה ובכל בעיה או כל עברה שנדרשת, גם את המייל הפרטי שלי. תודה רבה. לכולם, ושיהיה לכם המשך יום מקסים. תודה. תודה לכולם. ביי ביי. ביי. תודה, ביי. להתראות, תודה רבה. תודה, להתראות. אני לא רואה את הלינק למפגש הבא. אוקיי, אתם רואים את הצ'אט? את התיבת צ'אט? כן. אני שמתי את זה בצ'אט, בואו נראה רגע. אני רואה את המייל שלך. מעל המייל שלי, הנה אני שולחת שוב, רגע. אוקיי. עכשיו רואים? אני לא רואה. לא. עוד פעם? לא רואים. כנראה שולחת למישהו בפרטי. רגע, רגע, אז אנחנו נעשה את זה, אנחנו, אני אסגור ואני אפתח שוב. וסגרתי, וסגרתי. סגרתי. המייל שלי קיבלתם? עדיין לא. את המייל שלי גם לא ראיתם? לא. אני לא רואה. וואו, רגע. מעניין מה הבעיה, חכו שנייה. תסתכלי למי את שולחת. כתוב בטו, את צריכה לכולם, ולא בפרייבט. כן, אני מבינה את זה, אבל משום מה יש פה איזושהי בעייתיות. Everyone. עכשיו הגיע. ייי, והנה המייל שלי גם. תודה לכם. המשך יום נפלא. כולם הסתדרו לעבור? מוודא שאין פה מישהו... אוקיי, נצא.